לישון בלילה. אני כל הזמן חושבת רק על עתידים. יש לי פה הכל. יש לי פה את המספרה, את הבונת ציפורניים, את הגרילנץ', הכל. אני לא רואה שום סיבה ללכת הביתה. את לא מבינה מה קורה איתי. אני כל לילה מתעוררת 4 בבוקר. רק מחכה לבוקר שאני אלך לשימי, שיביא את הסטנדוויץ' שלי, ואת הלימון של חנה. איזה כיף, ככה אנחנו מרגישים בכיף, כולנו נפגשים בבוקר. ועוד יותר מזה? כן. עכשיו קיבלתי את ללכת ל-VIP. למה יש לחפש בבית? גם אני בכלל, בלי הקיבוץ, אני לא יכולה לתפקד. כל היום אני חושבת קיבוץ, כאילו שאני בקיבוץ. אני לא מבינה, אני לא מצליחה להבין. לא מבינה. אתי, אני באה בבוקר, אני רואה אותם במעלית, אני ישר יודעת מה הם עושים. אתי, אני הולך במסדרונות, אני שומע אמיל. בבית לא קוראים לי כל כך הרבה. אתי, הם פשוט לא יכולים בלעדינו. מה התחושות שלכם? אתי, אני מרגיש שאני בא לעבוד ולא לעבודה. אחרי 35 דקות בסוף, אני באה הביתה, עושה עוגה, צ'יק צ'אק, אחד לאורי אחד לרינה. כן, חנה יודעת שאני אוהבת שוקולד השחר בעוגה. היא שמה לי שוקולד שחר בעוגה. מצוין. וגם שקר כאן כל כך מהמזגן, חם פה כמו בבית. כיף לי לבוא לעבודה. אתם יודעים מה? אני חושבת שיש לי איזה משהו שיוכל לעזור לכולנו. Give it to me, I'm